כן, אז אנחנו באיגרת כ"ו, דבר המתחיל, כתוב אם ללצים. כתוב אם ללצים הוא יליץ ולענבים ייתן חן, אפתח במשל פי, אולי תבינו. מלך גדול, טוב ומיטיב, אשר כל מגמתו הייתה רק להנות לבני מדינתו. כי לא נזקק לשום עבודה שיעבדוהו, אלא שכל שאיפתו הייתה להיטיב עם בני מדינתו. אמנם ידע שיש מדרגות במקבלי טובתו, בשיעור אהבתם אליו, ובמידת הכרת ערך מעלתו. עלה ברצונו להנות בשיעור מופלג את הכשרים שבבני מדינתו בייחוד. בכל יתר העם יראו שאין המלך מקפח שכר המרבים אהבה אליו, אלא שמשביע אותם מטובו משפע התענוגים אשר הכין עבורם, ובנוסף על התענוגים שנותן להם כיד המלך, יש להם תענוג מיוחד בזה שמרגישים שנבחרים המה מעם, וגם זה רצה להיתן לאוהביו. וכדי להישמר מתלונה של העם, שמא ישקרו בעצמם, או יטעו גם כן את עצמם לומר, מאוהבי המלך המה, ועם כל זה נגרע שכרם, ומחמת שלמותו של המלך נשמר גם מזה, ועל כן חשב תחבולות להוציא מחשבותיו אל הפועל בשלמותם, עד שמצא עצה נפלאה. נתן צו לכל בני המדינה כולם, אחד לא יחסר, לבוא לשנה תמימה אל עבודת המלך, וייחד מקום בהיכלו לכך, והתנה בפירוש שאסור לעבוד מחוץ למקום המיועד, כי פיגול הוא, ובעיני המלך לא ירצה. והנה, שכרם איתם במקום פעולתם, שהכין להם סעודות גדולות וכל מעדני עולם בכל אימת שרוצים. ואחר ככלות מועד שנת העבודה, אז ייקח את כולם לשולחן המלך עצמו, ויהיו מרואי פניו היושבים ראשונה במלכות. והכרוז התפרסם, וכולם כאחד באו לעיר המלך המוקפה חיל וחומה, כי נסגרו שם במשך השנה הנועדה, ותחל העבודה. סבורים היו שהמלך הכין משגיחים על אופן עבודתם, לדעת מי עובדו ומי לא עובדו. אמנם המלך הסתתר, ואין שום השגחה, ואיש הישר בעיניו יעשה. כך נראה הדבר בעיניהם, ולא ידעו מהמצאה הנפלאה, אשר נתן מין אבק רע במעדנים ומגדנות, וכנגדו נתן אבק מרפא בבית של העבודה. ובזה התבררה ההשגחה מעצמה. כי אוהביו ונאמניו באמת ובתמים, אף על פי שראו שאין השגחה במקום הזה, מכל מקום, מחמת אהבתם הנאמנה, שמרו מצוות המלך בדקדוק, ועשו כל עבודתם כפי המוטל עליהם, וגם דייקו לעבוד במקום המיועד לכך דווקא, וממילא שאבו לתוך גופם את אבק המרפא, וגם כאשר הגיע זמן האכילה, טעמו את המגדנות והמעדנים. והיה בהם אלף טעמים. מעודם לא השיגו טעמים כאלו ולא הרגישו מתיקות כזאת. ועל כן היו מהללים ומשבחים את המלך מאוד, כי על שולחן המלך הנעלה על כל שבחים המה אוכלים. אבל השפלים שאינם מבינים כלל בחינת מעלה במלך, שראוי משום זה לאהוב אותו באהבה מסורה ונאמנה. כיוון שראו שאין השגחה, לא שמרו את מצוות המלך כראוי, זלזלו במקום המיועד לעבודה, וכל אחד עבד עבודתו במקום שנראה לו במגרשי המלך. וכשהגיע זמן האכילה, כיוון שטעמו את המגדנות, נתמלא חיקם טעם מר מחמת האבק הנ"ל. ויחרפו ויבזו את המלך ושולחנו הבזוי, אשר הכין להם לאסחר חלף טרחתם. והוחזר המלך אצלם לשקרן גדול שאין כמותו. אשר במקום מעדנים ומחמדי עולם, נתן להם מרורות ומלוכות כאלו. וכיוון שכן, התחילו להמציא להם ממגרש העיר מיני מזונות, לשבור רעבם, ואז משנה שיברון שוברם. כי עבודתם נתרבה פי שניים, ולא ידעו החמדה. שבשולחן המלך המצוי לעיניהם. והנמשל הוא? התורה נחלקה לשני חלקים. חלק לשעבוד המקום, כמו תפילין, שופר ולימוד התורה. חלק לשעבוד הבריות, כמו גזלה, ושמרתם לנפשותיכם וכולי, גנבה הונאת איש, להקפיד על נקיות וכולי. והנה, החלק שבין אדם לחברו הוא העבודה האמיתית. והחלק שבין אדם למקום הוא השכר והמחמדים הפרוסים על שולחן המלך. אמנם כל פעל השם למענה הוא פעל. שגם החלק של שיעבוד הבריות צריך להיות במקום של המלך. דהיינו, לאוקמה שכינתה מאפרה, להקים שכינה מאפר. ובזה יש אבק מרפא לסם המוות המוטל בין אדם למקום. וזה סוד, לענבים ייתן חן. בתורה ובמצוות שבין אדם לחברו ובין אדם למקום, לאוהביו ולשומרי מצוותיו, לעשותם עובדים הכל על המקום הנועד, ויש להם אכן דקדושה. הוא וארצם יירשו משנה, כי מלבד שאינם עובדים כל כך בשעבוד הבריות, הם השרויים בתענוג כל ימיהם בחן השם. אבל לליצים הוא יליץ, כנ"ל. ואומרים ששולחן המלך מגואל הוא, חס ושלום, כי מרגישים את הקדושה כמו ליצנות, חס ושלום. ואם כן, הרשעים אינם מרוויחים ברשעם, ואם כן, מי יוכל להפסיד מה אם יתפרש מהם אפילו בשעת תקווה למציאת חן.